שלום חברים, אני סווטה טרוסו, מה שלומכם? אני נמצאת ביוון, בעיר ארקדה, בחוף המזרחי של העיר, בחוף שנקרא קטיסמה. אחד החופים היפים, אחד החופים המסודרים, ממליצה בחום, להגיע לכאן, באים, מקריחים כל לבן, מים בצבע טורקיז, שמיים בצבע טורקיז, וכסבוני רגיל, כן, אני רגילה לדמיין את היופי הזה בסבון. אז בואו נעשה אותו. אוקיי, אז קודם כל אני מכינה צדפות. צדפות, יש לי מלא תבניות, יתברר שיש לי, הנה 5. אני משתמשת בסבון גליצרין, השקוף, חלק קטן ממנו אני לוקחת, עם אלוברה, ולבן שהוא בערך 2/3 מכל הסבון גליצרין, זה סבון עם חמת שיעה. לינקים לסבונים האלה אני אשאיר לכם מתחת לסרטון, הם מאמזון. לקח לי בערך 12 שניות להעמיס כזאת כמות קטנה של סבון גליצרין. נשארו עדיין כמה גושים בפנים, אבל הם נמסים מחום של סבון עצמו. אני מוסיפה כמה טיפות של מיקה עם שמן בשביל לצבוע חלק מסבון בצבע בז' פסטלי כזה. אלכוהול, כן, הוא מפוצץ את הבועות, זה עובד רק בסבון גליצרין. אני מרסס טיפה בשביל שלא יהיה לי בועות בסבון. ומתחילה למלא את הצדפות, זו אחר זו, משתדלת לא למלא אותם יותר מדי. אחרי שאני ממלאה את כל התבניות, נשאר לי סבון בכלי שאפשר להעמיס אותו ולהשתמש בו שוב. כשסבון מתקרר לגמרי, אני מורידה עם סכין את הבליטות של סבון, עושה את הצדפות שטוחות יותר. אני מעדיפה לעשות את זה כשהסבונים עדיין בתבנית, ככה החיתוך הוא מדויק יותר. צריך להיזהר ולא לחתוך את התבנית עצמה כמובן. אני מסדרת את הצדפות בקבוצות, ככה יהיה לי קל יותר לקשט אחר כך את הסבון כשאני אראה את הצדפות, כי יש פה צורות שחוזרות על עצמן, יש פה צדפות שלא דומות לאחרות. אני עושה מין סדר בצדפות, ואני מחליטה שיהיה לי בין 1 ל-2 צדפות בכל חתיכה של סבון. אז תראו איזה צדפות מהממות התקבלו, ממש תענוג. הן נראות לגמרי אמיתיות. אוקיי, עכשיו יש לי אלוברה. אם מישהו רוצה לדעת איך אני מקבלת ג'ל אלוברה מצמח אלוברה בגינה, יש לכם עכשיו לינק לסרטון בנושא. אני מיד מודדת את הכמות של אלוברה שאני רוצה לשים בסבון, ואת האקסטרות אני מקפיאה לשימושים הבאים. עכשיו אני מכינה את הפאזה המימית של הסבון, מים מזוקקים קפואים. אני מוסיפה סודה קאוסטית ומתחילה לערבב. זו תמיסה די מרוכזת והיא מגיעה ל-43 מעלות. אני שמה אותה בצד עד שהיא מתקררת. אני לוקחת שמנים קשים, שמה אותם במיקרו-ממיסה, שוקלת שמנים נוזליים. כאשר הם יהיו מוכנים בטמפרטורת החדר, אני אאחד את השמנים הנוזליים עם השמנים הקשים שיהיו קצת חמים יותר. לכאן אני מוסיפה לשמנים נוזליים חמר לבן וקורנפלור. אתם יודעים למה, מסרטונים שלי זה אלו תוספות שאני מאוד אוהבת להוסיף אותם. לסבון אני מערבבת עם הבלנדר שלא יהיה גושים. פה השמנים הקשים שכמעט נמסו, אני אימסתי אותם עד המסה החלקית, ואני לא רוצה לחמם אותם יותר מדי, אני רוצה לעבוד בטמפרטורה לא גבוהה. לתוך השמנים אני גם מוסיפה את האלוברה שמדדתי מראש, וסודיום לקטט. אני מוסיפה אותו לשמנים כי ככה נוח לי יותר, פשוט לא לשכוח אותם להוסיף אחר כך. אני מערבבת עם הבלנדר, הכל טוב טוב. השמנים שלי הגיעו ל-34 מעלות. אני מסננת את הפאזה המימית של מים מזוקקים בסודה קאוסטית. אני פשוט לא רוצה שכל מיני גבשושים יגיעו לסבון. מעבירה כזה ערבוב קל עם הספאצ'ולה ולוקחת בלנדר ומגיעה לאמולסיה. יש לכם עכשיו לינק לסרטון, וגם מתחת לסרטון הזה יהיה לינק לסרטון תיאורטי, מה זה אמולסיה בסבון.
אני לוקחת בערך 20-25% ממסת הסבון ומוסיפה קליפות אגוזי מלח טחונים. הן ידמו חול בתוך הסבון ויתנו פילינג עדין לסבון. בשכבה הזאת אני אשתמש בתמצית ריח של Midwest Fragrance Company Oceanside Air. היא מהממת, יש לה ריח ממש טוב, אבל היא טיפה מזרזת טרייס. וזה בדיוק מה שאני רוצה לשכבה הראשונה של הסבון שלי. אני מוסיפה אותה לפי כמות סבון שאני מדדתי. במביאה את הסבון לטרייס, חשוב להגיע לטרייס טוב, בשביל שהקליפות לא יצנחו אחר כך בסבון. אני מוזגת את הסבון בשכבה אחידה בינתיים, ומשאירה כמות קטנה מהסבון הזה לקישוט של החלק העליון של הסבון. מנערת את התבנית שיצאו בועות אוויר. עכשיו אני מחלקת את הסבון שנשאר לשלושה חלקים פחות או יותר שווים. לחלק הזה של הסבון אני אשתמש בתמצית ריח של Nature's Garden, קפרי אוליבו. ריח גם כן מאוד טוב, ומה שהכי חשוב הוא מאית את הטרייס, אתם עוד תראו. אני מוסיפה מיקות, מיקה טורקיז ומיקה אפור תכלת וטיטניום דיוקסיד לחלקים שנשארו של הסבון. אני אשאיר לכם לינקים מתחת לסרטון לספקים של המיקות אם זה מעניין אתכם. והנה בבקשה טיטניום דיוקסיד שלי נמס במים. אני עכשיו מתחילה לערבב את הסבון. אני מערבבת את החלק הטורקיז ואני מגלה שזה לא מספיק טורקיז, מוסיפה עוד קצת מיקה ומערבבת ידנית. טוב לחלק סבון בשלב של אמולסיה, כי אז יש הרבה זמן עבודה, ואם רואים שחסר צבע, כמו עכשיו למשל, אפשר להוסיף ולערבב בלי פחד שהסבון יתגבש פתאום ויהיה כבר טרייס מתקדם, והסבון יהיה קשה למזיגה. אני מוסיפה את התמצית ריח לחלק הלבן של הסבון, ואני רוצה לעשות טקסטורה לשכבה הראשונה. אפשר לראות שהיא ממש כבר התקשתה. מעניין שכתוב באתר שיש זירוז קל של הטרייס, לא הייתי קוראת לזה קל. אז אני עושה טקסטורה לשכבה הראשונה של הסבון, זה יהיה חוף, מוזגת כמות קטנה של הסבון הלבן, לוקחת את התבנית ומפזרת מין שכבה דקה על החוף, על החול, שידמה את הגלים הלבנים שנשברים על החול, אז יש מין לבן כזה. עכשיו אני מוסיפה תמצית ריח לחלק של הים, ותמצית ריח מצוינת, תראו הסבון נוזלי להפליא, ויש לה ריח מאוד נעים, והוא ממש כזה ספא וים, בקיצר תענוג לעבוד איתה. לחלק טורקיז אני מוזגת בערך חצי של הסבון הלבן שנשאר לי, ואני עושה in the pot swirl, מה שנקרא סיבוב קטן של הסבון, לא לערבב צבעים, ומוזגת שכבה מקרוב בעדינות. אני לא רוצה שסבון יחדור פנימה יותר מדי, שישאר בשכבות. אני משאירה טיפה לקישוט של שכבה העליונה. עכשיו החלק של שמיים, אפור, תכלת אפור כזה, הצבע של מיקה שאני בחרתי. בין שמיים לבין הים אני עושה שכבה דקה של לבן, כזה להפריד ביניהם, כזה נראה לי מעניין. ועושה את הפרפר, הכחלחל, התכלת, שכבה דקה גם על זה. ועכשיו אני עושה גם in the pot swirl לחלק של השמיים. משאירה טיפה של לבן לקישוט של החלק העליון של הסבון. הנה אתם רואים, מערבבת ככה בעדינות, ומפזרת את הסבון מקרוב עם הספאצ'ולה, וממש תמצית ריח נהדרת לעבוד איתה שוב. אני חושב שכבר אמרתי את זה, לא? אוקיי, אז עכשיו אני מסדרת את הסבון הצבעוני בשורות, שורה לכל באץ' של סבון. אני מתחילה עם הצבע של הים, אני ממשיכה עם הצבע של החול, ואני מגלה שהחלק הזה ממש קשה, הוא התקשה, מה עושים. אז כשסבון מאוד מתקשה, אני מצאתי שאפשר להציל אותו עם שקית זילוף, כן, לזלף אותו. אני מעבירה את הסבון שכבר די קשה לתוך השקית,
ובשקית אני אמעך אותו ואני אעשה לו מין ניסוי ואנסה לעשות אותו קצת יותר רך וקצת יותר נגיש לעבודה, כי כרגע אי אפשר לא למזוג אותו, גם לא להוציא אותו עם כף או כפית אפילו. אתם רואים, הוא ממש קשה. הנה אני עושה לו סקוויזינג כזה, אני משטחת את השקית וממש אפשר לראות כמה אני לוחצת על השקית. אני מפחדת שהיא תתפוצץ לי, אבל הסבון בכל זאת מסכים לצאת ולהזדלף על הסבון, ומזל, כאילו באמת מזל שהספקתי לעשות את זה. עכשיו אני מפזרת את הצבע הלבן מצד שני של החול, לוקחת צד שני של הכפית ופשוט מרימה לכיוון מרכז את הצדדים. אני רוצה לדמות גלים ולתת צורה לסבון, כן, לחלק העליון שלו. ובנוסף להכין מין במה שכזאת לצדפות שאני הולכת לסדר. אז הנה הטקסטורה שאני עושה לחלק העליון של הסבון. והנה הצדפות. לפי סימנים אני מסמנת בדרך כלל את התבנית, ואז אני רואה איפה החתיכה הולכת להיגזר של סבון, איפה אני חותכת את הסבון בסופו של דבר, כי אני לא רוצה שהחתיכות של סבון יהיו עם חצי צדפה. אני רוצה צדפות שלמות שיהיו בכל חתיכה, לפחות צדפה אחת שלמה, ואני מסדרת את הצדפות. אחרי שאני מסדרת אותם אני מרססת מלח הימלאיה כזה, לתת תחושה של מלח, וכמובן נצנצים ביודיגריידיבל, זאת אומרת הם מתקלים בסביבה. תראו איזה חתיך יצא, הריח שלו ממש טוב ויפה, הוא מנצנץ, הוא ממש קורא לי לחתוך אותו, אבל אני משאירה אותו בקופסה סגורה. בקיץ אני לא עושה לסבונים CPOP ל-24 שעות. כעבור 24 שעות אני חולצת את הסבון. מאוד קל לעשות את זה עם נייר, פשוט מוציאים אותו ומורידים את הנייר בעדינות. הסבון התמצק. אני לוקחת ומחלקת את הבאץ' הגדול לשלושה באצ'ים קטנים, כל באץ' בגודל של תבנית סקיני. וכשאני חותכת את הסבון עצמו אני מסתכלת שלא יחתכו הצדפות, והסבון יצא ממש יפה. כאילו אני חותכת אותו ונורא מתלהבת מכל חתיכה וחתיכה, ואני רואה את הקצב שלי עד החוף, ואני רואה את הדברים. בנוסף אני רואה דיסקולורציה קטנה שהתמצית של מידווסט הראשונה עשתה, אבל לחלק של החול זה פחות קריטי. אני מורידה את הפינות של הסבון, אני רוצה שסבונים יראו מטופחים. הנה עכשיו אני אעשה לכם זום על החלק העליון, הנה ככה, תראו איזה יפה ומנצנץ. ועכשיו אני רוצה לנסות להחתים את הסבון עם חותמת עם מעט מיקה. אני רואה שההחתמה יוצאת יפה, ובכל זאת אני אחכה יום-יומיים עד ההחתמה של כל שאר הסבונים. אז מה אתם חושבים? איך הסבון המורכב ביותר שהכנתי, ואיך הכנתי סבונים? אם אהבתם תנו לייק ותירשמו לערוץ. ניפגש בסרטונים הבאים. ביי ביי.